בוא נודה באמת, העולם של היום מורכב, מסובך ומבולבל. אנחנו חיים בעולם של אי-ודאות שבו כל אחד מושך לכיוון שלו. יועצים, רגולציה, מלווים, סוכנים, תהפוכות, שינויים, בירוקרטיה, מגמות, מהפכות, מאמנים, חוקים, תקנות חדשות. הכל משתנה כל כך מהר. ומה קורה בנושאים הרציניים בחיים? זכויות עובדים, תנאים סוציאליים, דיני עבודה, ביטוח לאומי, פרישה, פנסיה, מס הכנסה, מע"מ, מס שבח. כולם ביחד יודעים הכל, אבל אתה נשאר לבד. ברוכים הבאים לפורטל בי פרימו, רשת מומחים עסקיים. בי פרימו משנה את המציאות לטובתך. לראשונה בישראל ובצורה פשוטה, מהירה וקלה, כל הפורומים, המדריכים, הטיפים, המאמרים וסרטוני הוידאו בנושאים החשובים בחיים אצלך במחשב. מעוניין לקבל ליווי של מומחה עסקי? אין בעיה, השליטה בידיך. בחר את איש המקצוע באופן עצמאי, קבל מידע אודות השירותים שלו וצור עמו ישירות קשר, או תן למרכז פרימו להכוונה מקצועית לבחור עבורך את איש המקצוע המתאים. השאר פרטים ואנו נחזור אליך בנושאים הרציניים של החיים. www.biprimo.co.il בי פרימו, רשת מומחים עסקיים.